איך לתת ערך גבוה יותר ללקוח ששילם על ייעוץ, ליווי, קורס, אם זה בכלל חשוב לתת לו ערך גבוה יותר ממה שהוא שילם עליו. מה זה בדיוק ערך גבוה יותר? מה הכוונה בערך גבוה יותר? בוא נגיד שאתה מרגיש ששילמתי X כסף על קורס שעולה 3,000 שקל, ואופה, קיבלתי לא באמת מה ש... אלא קיבלתי יותר, קיבלתי נגיד 3,000 ו... דבר ראשון צריך להיות תאום ציפיות. בייעוץ וליווי חייב להיות תאום ציפיות, אחרת אתם בבעיה, חבר'ה. אם אתם לוקחים לקוח אליכם ואומרים, הכל יהיה בסדר, תבוא. יהיה בסדר הזה בסוף נגמר לא טוב, כי יהיה בסדר שלו ויהיה בסדר שלך, שני דברים שונים לגמרי. הוא מצפה למשהו אחד, אתה חושב לתת לו משהו אחר לגמרי וכו'. לכן חייב להיות תאום ציפיות. זאת אומרת, בא אליך לקוח, אתה אומר לו, אנחנו עושים 1, 2, 3, 4, אני אחראי עד לרמה כזאת וכזאת, תוצאה שאנחנו נגיע אליה היא 1, 2, 3, בסדר? וכאן אנחנו מסיימים. Okay. בסדר? זאת אומרת, לקוח חייב לדעת מה הדרך שהוא יעבור איתך, איפה זה מתחיל, איפה זה נגמר. בסדר? שהוא לא יכול לבוא אליך אם אתה מייעץ לי בעסק הזה, אבל בוא על הדרך גם תייעץ לי שם. זה לא יהיה. כי זה כאן וזה שם. בסדר? חייב להיות תאום ציפיות. והשיחה הראשונה, עוד לפני שאתה מוכר משהו ללקוח, חייבת להיות שיחת תאום ציפיות. מה אני נותן, מה אתה מקבל, איפה זה מתחיל, איפה זה נגמר. אם יש תאום ציפיות הזה, ואם אחרי זה אתה עושה משהו מעבר למה שסיכמת, אז זה כבר בונוס. כמו לדוגמה, איך בתור יועץ היית מציע לי לתת איזשהו משהו שהלקוח ירגיש שהוא מעבר, ויגיד, הלאה, היועץ הזה היה... שוב אני אומר, אם יש לך תאום ציפיות שעשית עם לקוח, אני לא יודע על מי מדובר, אני לא יודע מה הבטחת לו. לכן קשה לי, אני באוויר כרגע, מדבר באוויר, אבל כלל אוניברסלי, לתאם ציפיות, לתחום. כן? לתחום את המוצר שאתה נותן לו, ואם אתה עושה משהו מעבר לזה, אז זה כבר בונוס. גם הלקוח מעריך את זה. כי לקוח ידוע שהוא היה אמור לקבל ממך זה. וכשאתה אומר לו שתראה, אני נותן לך גם את זה. הוא מעריך את זה, למה? כי הוא לא ציפה לזה, לא הבטחת לו את זה, לא התחייבת לו לזה, אבל נתת לו את זה.